ההפך הוא הלך. במשטר דמוקרטי, אני רוצים לדעת מי מממן עמותות כאלה ואחרות, מימין, משמאל, מלמעלה ומלמטה. ראש ממשלה במדינת ישראל, יש ראש ממשלה שהוא לא מתפקד אלא שורד, ולכן אין לנו לא ביטחון, יש לנו טרור. ראש הממשלה שלנו מרבה לומר מילים בומבסטיות, אבל מילים בומבסטיות לא עוצרות את הטרור. אל תתנו למיעוט של נבחרי ציבור שבהתנהלותם באולם זה או מחוצה לו מביישים בעיקר את עצמם להוציא דיבת הכנסת רעה. אני חושב שיש פה שאלות קשות מאוד של איזה כלים יש לראש ממשלה בישראל, לשר ביטחון, בשביל לקחת את צהל ואת מדינת ישראל 5.5 שנים לסיבוב שאת התוצאות שלו אנחנו ידענו מראש.